היי לכולנו, תודה שחזרת לצפות בעוד סרטון שלי, איזה כיף. היום אני הולכת להראות לכם 5 מוצרים שאני מאוד מאוד אוהבת בתקופה האחרונה, משתמשת בהם על בסיס קבוע. חשוב לי לציין לפני שאני אתחיל שחלק מהמוצרים אני מקבלת כחלק מחבילות יח"צ, אבל אני ממש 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 לא חייבת להמליץ עליהם. זה מוצרים שאני ככה באמת משתמשת בהם ונהנית מהם, אז החלטתי לשתף אתכם, ובואו פשוט נתחיל. המוצר הראשון הלכתי להביא מהאמבטיה שלי, זה המוס רחצה הזה של דף, זה מוס רחצה וגילוח, ומהרגע שהתחלתי להשתמש בו פשוט התאהבתי, ראיתי מלא המלצות ברחבי האינטרנט עליו ואמרתי טוב אני אנסה גם, עולה 20 שקלים משהו כזה, נגיש לכל כיס, ובאמת בזמן המקלחת אני פשוט מרגישה שאני מתקלחת בתוך עננים. הגילוח של הרגליים סופר כיפי, קליל כזה, הסכין כאילו מחליקה על הרגל בקלות, והאור נעים, לא יודעת, אני ממש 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 נהנית מהמוצר הזה, גם הריח שלו מושלם, הוא עם שמן מרוקאי, ובקיצור אני סופר נהנית להתקלח איתו. ואם אנחנו כבר מדברות על מוסים, אז יש לי פה מוס קצף לפנים של חברת קירינס, מותג צרפתי שהגיע לרשת בי לא מזמן, וקיבלתי 3 מוצרים שלהם, והמוצר הזה אני חייבת פשוט לציין שהתאהבתי. אז אני חושבת שזה באמת אחד המוסים הכי טובים שניסיתי לפנים, סופר קליל אבל מרגישים שהוא מנקה ממש ממש טוב, הוא לא משאיר תחושת יובש. אני לא יודעת, כאילו, אני לא יודעת איך להסביר את זה, אבל פשוט ממש נהניתי מהמוס הזה, הוא סופר קליל, הייתי משתמשת בו גם בבוקר וגם בערב בעצם, כל בוקר לפני שאני שמה איפור, וכל ערב אחרי שאני מורידה איפור. אז כמו שאמרתי, זה בבי פארם, לדעתי בסופר פארם וכאלה אין. המוצר הבא שאני רוצה להמליץ עליו זה האודם הזה של מלו ווילס. בכל גם מבחינת הצבע הוא היסטרי בעיניי, זה האודם שהיה עליי בסרטון שדיברתי על סגנון לבוש מינימליסטי, ומלא שאלו עם איזה אודם אני, אז זה האודם הזה, גוון 08 של מלו ווילס. אז באמת זה הגוון האדום, נראה לי הכי יפה שאי פעם ניסיתי, אני ממש ממש אוהבת אותו עליי, למרות שבדרך כלל אני רק עם ניודים, אבל גוון זה עניין של טעם. אני רוצה לדבר על הפורמולה, הפורמולה פה מושלמת, תקשיבו, היא כל כך כלילה ועמידה, ואני לא יודעת, כאילו מתייבשת כזה מהר, ואני שמה את זה על השפתיים וזה מרגיש לי כל כך קליל, לא מרגישה שיש לי משהו שכזה מכביד עליי. הוא מאוד עמיד, הוא לא יורד לי כאילו איך שאני אוכלת ודברים כאלה, שזה גם סופר חשוב, וזהו, אני מאוד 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 נהנית מהשימוש בו. המוצר הבא ששיתפתי אתכן, שקניתי באחד מהוולוגים האחרונים, וככה אחרי התנסות אני סופר מרוצה, וזה האודמים של אסי. אני חושבת שזה בעיקר הטופ של הג'ל שאני רוצה להמליץ עליו, זה הטופ הזה בצבע אדום. אני אראה לכם את הציפורניים שלי, עלה כזה עליי 4 ימים, ותראו איך הוא נראה. ממש ממש נראה טוב, הציפורניים שלי עוד באמת קצת מחוספסות וכאלה, כי קילפתי את הג'ל, אבל אתן רואות שזה נראה ממש טוב וזה מחזיק ממש טוב, מבחינתי אפילו שזה יחזיק שבוע וזה כבר מצוין לי. המחיר של הטופ הוא 62 שקלים, אז תכלס גם אם הוא מחזיק לי שבוע וכל פעם אני מחדשת, זה עדיין יותר זול מלק ג'ל שזה עולה משהו כמו 90 שקלים, אני הייתי משלמת 90, אני יודעת שיש גם יותר יקר, אמא שלי משלמת 120 אם אני לא טועה, אז כאילו זה ממש ממש חוסך גם, אבל בעיקר עשיתי את זה כדי לשמור קצת על הציפורניים, אני רוצה שהם יתחזקו לי. אני קניתי את הלק הזה ובמתנה קיבלתי את זה, שזה מה שעליי עכשיו, מה שקיבלתי במתנה. האמת שכרגע אני יותר אוהבת את זה בגלל שמרגיש לי שהוא יותר סמיך כזה, ועושה מין שכבה שלא רואים את החספוס על הציפורן, ודווקא את זה כשניסיתי לשים הוא עוד לא כל כך מחמיא לציפורן, אז חשבתי אולי אני אנסה לשים את זה מעל זה, נראה, אני אנסה, אבל זה ממש ממש מומלץ, החצי שקופים האלה הם מאוד מומלצים. ואתן רואות, זה עשיתי לפני 4 ימים וזה מחזיק מצוין, אז זה סופר כיף. רגע, אני יוצאים מהקופסה את המוצר הבא. המוצר הבא זה המסכת פילינג קפה של אסאר קוסמטיקס. אתן יודעות שאני אוהבת את אסאר קוסמטיקס, אבל המסכה הזו, וואו, התאהבתי בה, אני קיבלתי אותה, וללא ספק ברגע שהיא נגמרת לי אני הולכת ואני רוכשת עוד אחת. זאת אחת המסכות האהובות עליי, לדעתי אפילו בבלוג הקודם הראיתי לכם שאני ממש אוהבת להשתמש בה. אפשר לראות פה שבאמת אני משתמשת בה, האמת שלא רק אני משתמשת בה, וזה מה שאני כל כך אוהבת במסכה הזו, גם אמא של טל נגיד משתמשת בה, והיא
שמחה עליה, וזה רק מראה שהיא מתאימה גם לאור צעיר יותר, גם לאור בוגר יותר. אני אהפה עליה וגם היא אהפה עליה, וההבדל בינינו בגיל הוא לא קטן. אז היא באמת מסכה סופר כלילה. אני תמיד אחרי שאני מניחה אותה, אני מרגישה שהאור רך, נעים, באמת, אני כל פעם מוצאת את עצמי חוזרת למסכה הזאת, מאוד מאוד אוהבת אותה, עושה אותה בדרך כלל לפחות פעם בשבוע. אז אם אתן מחפשות מסכה שהיא כלילה, היא מתאימה לכל סוגי האור, אלא אם כן יש אקנה ודברים כאלה, אבל אור שומני, אור יבש, זה מתאים לכל סוגי האור, אז אני סופר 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 ממליצה עליה. וזהו להיום, באמת בחרתי ככה 5 מוצרים, לא לחפור לכן מדי, אבל באמת מוצרים שעשו לי את התקופה האחרונה. אני מאוד מאוד מקווה שנהניתן. אם נהניתן, אל תשכחו להשאיר לייק, להשאיר תגובה, ספרו לי אם אתן מכירות את אחד מהמוצרים האלה שהראיתי, אם אתן גם מרוצות או שפחות, וכמובן אם יש עוד מוצרים שבא לכן להמליץ לי, אז אני יותר מאשמח שתכתבו לי למטה ואני אנסה אותם. לא לשכוח להירשם לערוץ אם אתן במקרה עדיין לא רשומות. אוהבת אתכן מלא ושולחת נשיקות. ביי ביי.